של הקדוש ברוך הוא בעולם דרך החיים המדהימים והיפים. אחים, אחיות, איך הם? אחים ואחיות כולנו מקבלים את זה קשה מאוד. ברגע ששמעתי הבנתי כבר ב9:45, בן שלי התקשר אליי ואמר לי שהיה פיגוע. הייתי נסער מאוד, הייתי קרוב לעבודה, והתחלתי להרים טלפונים, והבנתי, הרמתי טלפון לאחד החבר'ה שלו, והוא התחיל לגמגם לי, הרמתי טלפון לסמך מ"פ, גם הוא לא יכל להגיד לי כלום. הבנתי מהר מאוד מה קורה, התקשרתי לכולם, ואמרתי להם תחזרו הביתה. אשתי, הבן שלי בירוחם, בואו, קחו את הדברים ובואו הביתה. ואספתי את הבת שלי בירושלים ובאנו הביתה. כשהגעתי הביתה ראיתי את המונית ממש מגיעה יחד איתי עם הקצינים מצה"ל. כמה ילדים ששו? שאלת כמה ילדים היא שאלה שאסור לשאול אנשים שבן נהרג להם. בסדר גמור. היו לי 7 ילדים. והילד יש לי 6. הרב אוהד, יש לך כעס כלפי מישהו? אין לי כעס כלפי אף אחד. יש לי הודעה לקדוש ברוך הוא על הזכות שקיבלתי ילד מדהים, 20 שנה. כל רגע היה גדול מהחיים. אין לי כעס על אף אחד, אני מחכה לראות את התחקיר של הצבא. יש לי אמון מלא בצבא. הצבא הוא גוף מדהים. אני עובד איתו כבר 20 שנה. אני בטוח שבגולני לא יתייחו, ואין לי כעס. ויצא לעשות את המשימה שלו כמו שצריך. קבענו ללכת לבקר אותו בערב פסח. הוא היה אמור לסגור את כל פסח, היינו אמורים פה כולם להיות בסדר. נהיה פה בסדר. שלא תדעו צער.